עבר, הווה, עתיד. איפה החיים האמיתיים? איפה החיים באמת באמת מתנהלים? בהווה. אנשים, בדרך כלל אנחנו יכולים לראות את זה אצל אנשים עם חרדות, דיכאון. האנשים הללו בעצם מונעים ממה שהיה בעבר, משליחים על העתיד. ההווה פשוט נאבד. החיים נתקעים. המקום שאנחנו בעצם נאבדים ופחות פחות יצרניים, פחות פחות פוריים, זה בגלל שאנחנו חושבים על חוויות עבר, חוששים מהעתיד. אבל החיים האמיתיים מתנהלים בהווה. אם אנחנו חושבים על יעילות, מה באמת באמת מקדם אותי בחיים? זה ההווה. רק ההווה. אם אני מתרכז בהווה ואומר לעצמי, העבר עבר, העתיד עתיד, אני כרגע בהווה, אני פועל נכון כאן, זה המקום להצלחה. אבן עזרא אמר, העבר עין, העתיד עדיין, ההווה כהרף עין, דאגה מניין. אם אנחנו מתמקדים בהווה, לא בעבר ובעתיד, אני כאן בהווה, כרגע אני צריך לעשות, לפעול, להצליח, זה מה שאני עושה. אני מנסה, משתדל. נכון, זה לא קל, אי אפשר למחוק עבר, אי אפשר לא לפחד מהעתיד. נכון, אני לא אומר. אבל אם אנחנו נצמד ליעילות ונתמקד בעשייה, נרגיש שאנחנו מחויבים לעשייה, לפעילות, דווקא בהווה, למה שמייצר, למה שמקדם, זו הדרך להצלחה.